היי, אני יואב. מטפס ומדריך סנפלינג כבר 15 שנה. התמונות המדהימות האלה שאתם רואים הם ממסלול הוויה פרטה הראשון בישראל. אותו אנחנו רוצים להשלים ולהקים פה בגליל העליון. ויה פרטה זה מסלול טיול שמשלב טיפוס על מצוק אמיתי, מעין פארק חבלים בטבע. מאפשר לכל מי שרוצה להיות מטפס ליום אחד. אני וחברים נוספים הקמנו את ויה פרטה ישראל, ובנינו את המסלול הראשון בגליל העליון שנקרא דרך המלך, לזכרו של ניר מלך, מדריך סנפלינג שנהרג בפעילות אתגרית. המסלול מאובטח בעזרת כבל ברזל שנע לכל אורכו, כך שלא יכול לקרות כלום למי שמטייל בו. פתוח לכולם, כולם יכולים להשתמש בו, מתאים לילדים עד מבוגרים. אז איך אתם יכולים לעזור? תתמכו בפרויקט שלנו, עזרו לנו להשיג את המימון הדרוש, ויחד איתכם נפתח את המסלול הראשון בישראל ועוד הרבה מסלולים אחרים גם כן. בואו תעזרו לנו להגשים אתגר חדש בישראל.